ויטלי, כן. ספר לנו על מה הסרט. ווליה. יפה. איך ילד קטן עושה ווליה? חכי. קודם כל זהירות. קודם עושים חימום. לא חופים אותי באמצע הווליה. תחזור. לא, נא לא לחטוף באמצע הסרט. חזרנו. איפה היינו? פה. הנה סתם. הבדיחות הגרועות זה לא חלק מהמפה. אולי כן. נו, תעשה המחולה. איך עושה ווליה ילד קטן? ואיך עושה בוגר? ווליה. ואיך עושה סבא? ואיך עושה מתן? ואיך עושה ילדה? איך עושה מישהו גוסס? ואיך עושה גברת? מישהו ווליה. איך עושה אמא שלך? קו בעריכה. ואיך עושה סבתא? ואיך עושה סבא גוסס? ווליה. ואיך עושה מחבל? ווליה בום! תודה ויטלי על